מצטרף אלינו עכשיו איתן מורל, אביו של מעוז, זיכרונו לברכה. שלום. שלום. אז הבן שלך הובא למנוחות היום לאחר שנפטר מפצעיו. ספר לנו בבקשה קודם כל על התקרית שבה הוא נפצע. התקרב מחבל לבית שהם היו בו, זרק רימון פנימה והרבה מאוד נפצעו, מעוז היה בחדר אחר. הוא רץ לשם וטיפל בפצועים, היה גם פרמדיק וגם חובש, אבל היו הרבה פצועים, אז היה צריך ללמוד עדיים, הקצין נפגע קשה ומעוז סתם את החור של הדם, ככה סיפרו לי שהוא הציל את החיים שלו בפעילות הזאת, שאפילו שהוא לא חובש, הוא עשה את זה טוב, ולאחר מכן הוא המשיך ללחימה. הלחימה שלו הייתה במשך שעה עד שהוא נפל, אבל הלחימה אחר כך נמשך עוד משהו כמו 11 שעות, והיו עוד הרבה חיילים שנפלו. לחמו עוד הרבה מאוד שעות, הבנתי מהצבא שבסוף הם הצליחו לחסל את כל המחבלים אחרי הרבה לחימה קשה, וזהו, מאוז הוא הגיבור שלנו. ואני מבין שהוא ממש התעקש להציל חיים תחת אש. כן, כי יש הקצין שהגיע, שהאחראי על הפינוי, לא רצה לתת לו לחזור לחדר איפה שטיפלו בפצועים, והיו צריכים לפנות אותם, והוא לא היה מוכן שהוא יעמוד בצד ואנשים יצריכים לו, אז הוא העיף אותו הצידה לסמגד, הוא העיף אותו הצידה ואמר, אתה לא תעצור אותי מלטפל בצוות שלי. אז הוא ממש העיף אותו הצידה ונכנס והמשיך לטפל בהם. כן, זה היה קטע. איתן, דיברתם הרבה בהלוויה על הנחישות של מעוז, והכל עם חיוך גדול. כן, נכון, הוא היה נחוש בכל דבר שהוא עשה, גם בלחימה, גם כמו שדיברו, בלימודים שלו, בכל דבר. הוא היה נחוש, הוא אוהב להיות פעיל כל הזמן, הוא לא יכול לשבת לרוצרת או משהו, לא, צריך להיות כל הזמן פעיל, חברים, פעילות, כן. ובעצם בגלל שהוא נפצע, הייתה לכם הזדמנות להיפרד ממנו. נכון, הוא נפצע עם רסיס במוח, היה לו פגיעה מוחי בלתי הפיך, וכשהגענו לבית חולים ישר אמרו לנו שאין מה לעשות, זה בלתי הפיך ואין מה לטפל, פשוט מחכים עד שזה יתעדר, והיינו ככה כמספר ימים. ואמרה לי הקצינת נפגעים משהו שמאוד עזר לנו, שבדרך כלל חיילים מקבלים הודעה וזהו, וחסר האפשרות להיפרד. אנחנו לא ראינו את מעוז הרבה, אנחנו מהשביעי אנחנו ראינו אותו פעם אחת. הוא היה פעם אחת בבית מהשביעי באוקטובר, והיינו פה 3-4 ימים, נכון שהוא לא היה בקרה, אבל הוא היה חי, והיה הזדמנות לכל המשפחה ולכל החברים להיפרד ממנו. והיה לנו חשש שזה יימשך ככה, העניינים שלו לא התקדמו כמו שהרופאים צפו בהתחלה, והיה מאוד חשש, החלום, הבלהות שלנו, שהוא ימשיך במצב כזה לתקופה ארוכה, לשנים, זה היה הכי גרוע. ואחרי הגיע הצוות שלו מעזה, שהם לא יצאו חודשיים, והם ישר באו משם עם אוטובוס לבית חולים, והם הכנסו כולם ונפרדו ממנו, ויותר מאוחר באותו יום התכנסנו, רק המשפחה, האחים, בתוך החדר שלו, פעם ראשונה שעשינו את זה, ושרנו לו וזה, ותוך כדי שהיינו פה, ראינו שפתאום, זה לא צפוי, המספרים שלו מצליחים לרדת, ועברנו איתו שמע ישראל וצידוק הדין, וממש באותם רגעים הוא נפטר, אז כנראה הוא גם היה צריך להיפרד ממנו, מאיתנו, וזה נתנו את האפשרות להחזיר את נפשו לבורא ולא את להתעטל בין חיים למוות. לסיום איתן, מה חשוב לך שניקח כולנו מדמותו של מעוז? ניקח ממנו קודם כל את החיוך, שנעשה דברים בשקט וברוגע, אבל בנחישות ובשמחה. איתן מורל, אביו של מעוז זיכרונו לברכה, אנחנו כמובן משתתפים בצערכם, תודה רבה. בבקשה.